עכשיו זה מתחיל. אני עוד מעט בן 70, ואני שואל, מה מתחיל? לא תקבל יותר. הלב בצד שמאל, הרגליים למטה, האף תקוע באמצע הפנים משני צידיו זו טלוויזיה בסלון מקרר במדבר ארון הקיר, צמוד לקיר. דלת הכניסה בכניסה, והיא גם לדלת יציאה. המפתח בארון החשמל, במקום סודי. הכל במקום. הכל במקום, הכל במקום, הכל במקום. הילדים בבית הספר, האישה בעבודה, הילדים. אבל אתמול הלכתי לבית הקברות והשיר לא... הלכתי לפי השיר ולא מצאתי את האורים שלי. אז או שהעבירו אותם, או שאני לא דייקתי. בכל מקרה, נמשיך משם. הכל במקום. הכל במקום. הכל במקום.